בלי המשפט, בלי המילה ילדים. אבל שנייה, אני צריכה... תנסי, תחשבי. אוקיי, העבודה שלנו באמת רוצה להגיע לנשים צעירות כמוך שחושבות לעשות הפלה ולנסות לשכנע אותן לא לסרב למתנה המופלאה שאלוקים שלח להן. אתה פאקינג דודי! ברוך השם. פעם ראשונה שנפגשנו, זרקת איזה הערה על תחת שלי. אני חייתי 5 שנים עם בחר אידיוט ומניאק. שמים עליי זין? אז לך תזדיין! אתה והחקירות שלך חוצפן! טוב מאוד שיש לי מושג, זה לא מעניין אותי, מה שמעניין אותי עכשיו זה שתגיד לי מה אתה עכשיו. מילה אחת שלי על המסד, זה נאמר.